אז הפעם נדבר על יחסנו לאן. קצת על סמכות הורים, קצת על משמעות ההורות ועל מרחב ההשפעה שלנו מול הילדים שלנו. דיברנו על התחושה הזו שפעם הייתה סמכות הורית והיום משהו נשחק, והרבה פעמים כשאנחנו מדברות על המילה הזו סמכות, אנחנו בעצם מתכוונים למשהו אחר. אנחנו מתכוונים למרות. ליכולת לגרום לילד שלי לציית. במקום סמכות הורית, אנחנו באמת מתכוונים למרות הורית. לעשות את מה שאמרתי כי אני ההורה. אבל כאן בדיוק נמצא הבלבול שלנו. כי מרות וסמכות הן לא אותו דבר. וחוזר על עצמו בכל מיני וריאציות. אנחנו רוצים שיתוף פעולה של הילדים שלנו, אבל הרבה פעמים שיתוף פעולה הוא ניסוח קצת מכובס לציות. אני מבקשת, אתה יכול להכניס את הכלים למדיח, אבל בתכלס אני דורשת, תכניס את הכלים למדיח. מה שנקרא דרישה בנחמדות. כי אם הוא לא עושה את מה שביקשתי, אני די מהר מתחילה לבעבע מבפנים. ביקשתי, אבל התשובה שהוא יכול לתת לי היא כן או כן. אין לו יותר מדי פה מקום להגיד לי לא. זה לא מה שהוא שומע, אבל זה מה שאני אומרת. אז רק שנייה נהיה כנים עם עצמנו, ונהיה כאן יותר מדויקים בלקסיקון שלנו עם עצמנו. מרות, ציות, דרישה, הם למעשה מופעים שונים של שליטה. אני אומרת משהו ומצפה שזה יתבצע פשוט מפני שאמרתי. ככה באמת רובנו גדלנו. העניין שאנחנו מגדלים ילדים בעידן אחר, אנחנו לא באמת רוצות שהילדים שלנו יפעלו מתוך פחד או מתוך תלות. אנחנו רוצים שהם יפעלו מתוך ערכים, מתוך חיבור, לא מתוך ריצוי. אנחנו לא רוצים לגדל ילדים מרצים. אז שליטה מלאה יש לנו בעיקר מול אלקסה או סירי. גם שם זה לא תמיד עובד. אבל ילדים הם לא אלקסה. הם לא רובוטים שמופעלים בלחיצה או בהוראה קולית. הם יצורים אנושיים שמופעלים דרך מערכת יחסים. אז אני לא באמת יכולה לשלוט בילד שלי, אבל אני כן יכולה להשפיע עליו. והדבר שהכי מייצר השפעה זו מערכת יחסים. מיד נדבר על זה, אוקיי? השפעה אמיתית לא נובעת מכוח, לא מטון, לא מעונש, אלא מקשר, נוכחות, תשומת לב. בואו נבין רגע איך עובדת השפעה, יש לה כמה רמות שונות. הרמה הראשונה של ההשפעה היא נוכחות פיזית. הילד משתף פעולה כי אנחנו שם. ברגע שאני לא שם, יצאתי מהחדר, פוף, זה נעלם. זה לא מחזיק מים, מה שנקרא, אוקיי? הרמה הבאה של השפעה מגיעה טיפה קצת אחרי, היא מבוססת על תפקיד וסמכות. כי אני אימא או אבא, אני הורה, והילד הפנים את התפקידים, הוא הילד, אני ההורה, ואז זה שיתוף פעולה, אבל הוא תלוי בניהול שלי, אני אמרתי, למה? ככה. וזה מקום שיש בו הרבה ריצוי. השלב הבא של רמת ההשפעה היא מערכת יחסים. כאן משהו משתנה. הילד משתף פעולה גם שאני לא שם, כי הקשר חשוב לו, כי יש אמון. כולנו עובדים עם שלושת רמות ההשפעה האלה. הם חלק מהשגרה שלנו. אבל מה שאני רוצה רגע שתעצרו ותעשו איזושהי קלקולציה פנימית עם יד על הלב ותגידו, מתוך 100% השפעה, כמה מההשפעה שלי הולך כשאני שם זה קורה? כמה מההשפעה שלי הולך להפנמת תפקיד שהוא מרצה אותי? וכמה מההשפעה שלי הוא בגלל שהוא מתחשב בי ואכפת לו, והוא מאמין שמה שאמרתי זה רעיון ממש טוב. אז תעשו לעצמכם רגע את הפאי הזה, והמשולשים של הפיצה, איך הם מחולקים אצלכם, ואיך הייתם רוצים שהם יהיו מחולקים. שליטה עובדת כשאני נוכחת, השפעה עובדת גם כשאני לא שם. אנחנו מבינים שהקשר בינינו, מערכת היחסים שלנו, היא זאת שמובילה לשיתוף פעולה אמיתי. ותכף נרחיב איך אפשר לטפח אותה ולהגדיל את מרחב ההשפעה שלנו.
אבל רגע לפני שאנחנו מתחילים להשתמש בה בתור כלי הורי, חשוב לי לעצור ולהבהיר שהחשיבות של מערכת יחסים היא הרבה הרבה יותר מזה. בואו אני אראה לכם למה. ובואו נראה באיזה אופן מערכת יחסים משנה את התמונה. אני רוצה רגע שנסתכל על ההורות שלנו לא רק כתפקיד, אלא כמסע. במסע הזה יש כמה דרכים להסתכל על מה שקורה בו. דרך אחת היא דרך הזמן. מהרגע שהם נולדו, אנחנו נולדנו כהורים, ועד שהם בוגרים ועוזבים את הבית. האם אז אנחנו מפסיקים להיות הורים? זה לא שאלה רטורית, זה באמת נקודה למחשבה. דרך נוספת היא איך הדברים מתנהלים בפועל, מהכל עליי לביחד. שתי ההסתכלויות האלה מתקיימות כל הזמן. למעשה נוצר לנו מרחב, ובתוך המרחב הזה אנחנו זזות בין מצבים שונים. יש את המקומות שבהם הכל עלינו, זה המרחב העליון, ויש את המקומות שכבר בהם יש שיתוף פעולה, ומתקיימים בשלבים שונים על ציר הזמן שלנו. איך זה פוגש אותנו בחיים האמיתיים? אנחנו בדרך כלל מתחילים מכאן. אני קוראת לזה הורות פונקציונלית. הילד נולד, תינוק חסר אונים, אנחנו צריכים להאכיל, להרדים, לחתל, לעשות גרפס, הכל עלינו, הם קטנים, הם צריכים אותנו, הם תלויים בנו. אבל אם נסתכל על זה רגע, באופן טבעי, ככל שהילדים שלנו גדלים, רמת הקשר שלנו איתם עולה. זה מתחיל במבט, חיוך ראשון, משחק, הם לומדים לדבר, יש שיח, משהו בקשר מעצמו מתפתח, ואנחנו לאט לאט מתקדמים ברמה, ביכולת שלנו לשתף פעולה בכלל. אנחנו אפילו עושים דברים כיפים ביחד. אבל בפועל, הרבה פעמים אנחנו, ההורים, נשארים באותו לופ של הורות פונקציונלית. לנהל, לארגן, להספיק, שיעורי בית, חוגים, מקלחות. מכירים את זה? לאט לאט אנחנו נשחקות, והקשר גם נשחק יחד עם זה. כי לאט לאט אנחנו מתחילות לחוות את עצמנו פחות כאדם ויותר כאובייקט. קצינת בידור, צוות הוואי, מישהו שנותן שירות, אוקיי? אני כל הזמן שם עבור הצרכים שלו, ולא כאדם עם רצונות וצרכים משלי. ואז משהו בנו מתחיל להתמרמר. מה, אני עבד? מוכר לכם? זה קורה הרבה פעמים שהחיבור בינינו הוא בעיקר פונקציונלי, אינטרסנטי. גם אני, הרבה פעמים את הצחוקים ואת הבדיחות שלי והתשומת לב שאני אתן להם, אני אתן להם כשאני רוצה שהם יתקדמו. יאללה, יאללה, יופי, בואו, הנה, כן, יאללה. זה פחות חיבור של נשמה. וכדי לצאת מהמקום הזה, עבורנו, כדי שאנחנו לא נהיה ממורמרות, אנחנו לא יכולות להישאר על אוטומט, אנחנו צריכות להתחיל להשפיע באופן אקטיבי כדי לנוע מהמקום פונקציונלי למרחב הבא האפשרי. המרחב שבו הם עדיין צעירים, אבל כבר יש שיתוף פעולה. יש סיכוי, אופס, איפה הייתי? סליחה, תקלה במצגת. מקום שבו הם עדיין צעירים, אבל כבר יש שיתוף פעולה. השיתוף פעולה הזה נובע מהדדיות, מאכפתיות, וגם כי הם מתחילים להפנים, הם מתחילים להיות עצמאים יותר, אנחנו חיים ביחד. ואיך זה נראה? כי אנחנו הרי לא מפסיקות לתפקד, אנחנו עדיין לא יכולות לוותר על הפונקציונליות, הם צעירים. אבל לצד זה אנחנו גם מתחילים להזין את הקשר, להזין את הנשמה שלי ושל הילד שלי. וכשזה קורה, קודם כל אנחנו מפסיקות להרגיש כמו רובוטים, וגם הם מפסיקים להרגיש כמו רובוטים, כמו אמא שמזיזה אותי ממקום למקום. תחשבו על זה. תינוק נולד, אנחנו רגילים להזיז אותו ממקום למקום ממש כמו חפץ.
והם גדלים, ויש להם רצונות, ועדיין אנחנו ממשיכים הרבה פעמים להזיז אותם ממקום למקום כמו חפץ. ואנחנו צריכות לצאת מהמוד הזה, והם צריכים לצאת מהמוד הזה כדי שיתחיל להיווצר פה משהו אחר. אוקיי? שהם יהיו פחות תלויים בנו, ויותר עצמאיים, ומפה יהיה יותר שיתוף פעולה, ויותר אכפתיות, ויותר השפעה אמיתית. היכולת שלי להשפיע על מי שהילד שלי גדל להיות, לאדם שהוא מתהווה להיות. ואם אני ממשיכה לנוע על ציר הזמן, ובמקביל אני מטפחת את מערכת היחסים שלנו, אז אני מגיעה למרחב הבא. הילד שלי גדל, הוא נהיה עצמאי. זה הרבה יותר מוקדם ממה שחשבתי, כי כבר עם תחילת גיל העצמאות, זה גיל העצמאות, גיל ההתבגרות, הוא, במקום שאני אהיה ההורים והתומים שלו, הוא לאט לאט יוצא אל העולם, ואני אראה יותר ויותר את הגב שלו, בזמן שהוא יוצא אל החיים. אם אני לפני, אחרי, תוך כדי, מטפחת את מערכת היחסים, יש סיכוי גדול, הרבה יותר גדול, שגם כשהוא כבר המשיך בחיים שלו, אנחנו נשאר מחוברים. ממקום בריא. שהוא ירצה להיות איתי בקשר, שיהיה לו מעניין לשתף אותי. אולי הוא אפילו יתקשר להתייעץ איתי, כי הוא חושב שיש לי דברים מעניינים להגיד. עכשיו, שמדברים על טיפוח מערכת יחסים, אני הרבה פעמים נתקלת ברתיעה, אולי אפילו פחד, שאם אני עוברת למערכת יחסים, אני מאבדת סמכות. אוקיי? לא יודעת איך היה לכם, אבל כשאני הייתי ילדה, היו את ההורים שהיו סמכותים, והיו את ההורים שהיו חברים של הילדים שלהם, ולא הייתה שם הרבה סמכות. אז כאילו זה היה או שחור או לבן. וההורים אומרים, אני ההורה שלו, אני לא החבר שלו. למרות שבפנים אנחנו אולי היינו ממש ממש רוצים שהם יחשיבו אותנו בתור חברים שלהם. אבל בפועל זה בדיוק ההפך. מערכת יחסים בונה את הסמכות כבר בטווח הקצר. השפעה דרך מערכת יחסים זו התפתחות של ההורות, כי כשיש קשר, יש יותר הקשבה ויש יותר שיתוף פעולה ויותר השפעה. והבונוס הוא מה שקורה אחר כך. כשהם גדלים, כשהם יוצאים לחיים שלהם, הם לא עוזבים אותנו. הם עוזבים את הבית, הם לא עוזבים אותנו. והקשר הוא כבר לא מבוסס על חובה או על תלות, אלא על רצון, על הלב. את המרחב האחרון השארתי ריק. זה המקום שאנחנו לא רוצים להגיע אליו. זה המקום שבו הילד שלי כבר גדול, עצמאי, אבל אני בעיקר הייתי הורה פונקציונלי רוב הזמן. זה המקום שהוא יתקשר אליי כי הוא צריך, כי ככה נהוג, ולא מתוך עניין אמיתי ואכפתיות. האינטראקציה בינינו תמשיך להיות פונקציונלית. אם תמשיך להיות בינינו אינטראקציה, היא תהיה פונקציונלית. בהתחלה הוא יחזור הביתה בתור סטודנט, לעשות כביסות, לקחת אוכל. יותר מאוחר הוא יבקש ממני להיות בייביסיטר, אבל חיבור, קרבה, נשמה, לא כל כך תהיה שם. במקרה הטוב יהיה נימוס או כבוד, אבל זה יהיה קר. לכן מערכת יחסים היא לא רק כלי הורות פונקציונלי למרחב ההשפעה שלי כדי לקדם דברים ביום יום. זה משהו שאני עושה בשביל הנשמה שלי והנשמה של הילד שלי. אז בואו נשאל את עצמנו רגע, איפה רוב ההורות שלנו מתנהלת היום? כמה אחוזים ממנה פונקציונליים וכמה אחוזים ממנה הם של הלב? כמה יותר ניהול וכמה יותר קשר? מה הייתם נותנים לעצמכם עם יד על הלב? 50-50, 40-60, לאיזה כיוון? 30-70? אחרת? רגע תהיו, תעשו הערכה איפה אתם נמצאים ואיפה הייתם רוצים להיות. ואם אני רוצה לשנות את היחס הזה, איך זה ייראה ביומיום שלי? כי מערכת יחסים היא מקור השפעה, אז השאלה כבר לא איך אני שולטת, אלא איך אני מזינה את הקשר. אז כדי להפוך את זה למשהו שאפשר באמת לעבוד איתו, אני רוצה להציע 3 עוגנים. לא עוד דברים להוסיף, אלא 3 מקומות
שבהם שווה לשים את תשומת הלב שלנו, דברים קטנים, שכשהם קורים בעקביות, הם משנים את איכות הקשר מבפנים. העוגן הראשון, מפגש אישי, זמן האיכות שלנו. זה לא זמן כדי לשפר את הילד, זה לא זמן חינוך. זה זמן כדי לפגוש את הילד. זה רגע של שני אנשים, של שני בני אדם, של שתי נשמות שנפגשות. להכיר וליהנות אחת מהשנייה, בלי הסחות, בלי מסכים, בלי אחים, אחד על אחד, נקי, בלי אג'נדה. אני לא מחפשת לחנך, אני לא מחפשת לנצל את הזמן. כי כשאני מנצלת את הזמן, אני מנצלת את הקשר. ובלי תיקון, בלי ביקורת, בלי הערות לשיפור. זה זמן שאני צריכה גם להתאמן, לנשוך את השפתיים ולא להגיד כל דבר בשלוף, כי אני חושבת שזה יקדם אותו באיזשהו דרך, אוקיי? עכשיו חשוב שזה יהיה כיף, שזה יהיה נעים גם לי וגם לו. אם הוא אוהב לעשות לגו, אבל אני לא אוהבת לעשות לגו, אני לא מכניסה את זה לזמן איכות שלי. אני כן אכניס את זה לזמן שאני מגדירה משחק או פעילות משותפת, לא לזמן שאני מגדירה זמן איכות. כי אם אני סובלת, אז אני לא נוכחת שם, הלב שלי, הנשמה שלי, לא נמצאות במרחב הזה. זה צריך להיות נעים לשנינו. אם אני שונאת פאזלים, אני לא עושה פאזלים, אני מוצאת משהו אחר לעשות בזמן הזה, אני יודעת עליכם רעיונות. אני צריכה להיות שם, ואני צריכה להחזיק את התדר של המרחב הזה, והדבר אולי הכי חשוב שאני רוצה להגיד פה, גם אם היה קשה בינינו, גם אם רבנו חצי שעה לפני, הקשר שלנו לא עומד בסימן שאלה. אנחנו קבענו את הזמן הזה, ואני יכולה להגיד, תקשיב, היה קשה, היה קשוח מה שהיה פה עכשיו, ועדיין זה מה שתכננו והזמן הזה חשוב לי. אני לא מוותרת עליו, אני לא מוותרת על הזמן שקבענו. בוא, נלך להכין צ'ק ביחד, ננשום ונפנה את הזמן שהבטחנו לעצמנו, אוקיי? אחר כך נוכל להמשיך מהמקום שהפסקנו את הוויכוח. והאמת היא שאפשר להסתכל על הדבר הזה שנקרא זמן איכות, על מפגש אישית, כמו על מערכת חיסונית לקשר. לפעמים זה יהיה כמו פרוביוטיקה, משהו שאני מזינה באופן קבוע, ובטח כשאני יודעת שהוא לקראת תקופה קשה, הוא הולך להתחיל בית ספר או חטיבה או עוברים דירה או יש לו משהו גדול על הפרק, אני מטעינה את מערכת החיסון בזה שאני מוסיפה יותר זמן בשעון, בלוח זמנים שמוקדש לי ולא בתור זמן איכות, זמן של נשמה. שומרת על הבריאות של הקשר שלנו, שומרת על הבריאות הפנימית שלו, על הרווחה שלו. וגם, כמו אנטיביוטיקה, לפעמים כשהוא בתקופה קשה, אוקיי? זה כמו שילד מפתח מחלה, ועוד לפני שהיא מתפרצת, אני כבר קולטת שהוא משהו משובש, נכון? הרבה פעמים הילד נודניק, בכיין, או משהו כזה, ויומיים אחר כך הוא חולה. ואני אומרת, כאילו, איך לא הבנתי את זה? איך לא הבנתי שהוא מפתח מחלה? אוקיי? אז הרבה פעמים הילד שלנו, ההתנהגות שלו משובשת, אולי לא בגלל משהו פיזי, אולי בגלל משהו רגשי, איזו התמודדות שיש לו שאני לא מודעת אליה. ואז אני נותנת לו אנטיביוטיקה, אני אתן לו יותר מהזמן שלי, יותר מהתשומת לב שלי, כדי לתמוך בו בתקופה הקשה הזו שהוא מתמודד איתה. אז איך שאני קולטת שהוא מתחיל להשתבש לי, שהוא לא במיטבו, אני מעלה את המינון של הזמן איכות שלנו ביחד. יותר חיבור, יותר זמן face to face, יותר להזכיר לו שהקשר שלנו חשוב. לא רק שהכל טוב. בעיקר אני שם בשבילו כשדברים שהם פחות. אוקיי? עכשיו, למי שחדש לו הקונספט הזה ואומר מה אני אעשה עם הילד שלי שאני לא הולך לסבול בו יותר מדי, לא צריך להסתבך. קודם כל אפשר לנסות כל מיני דברים ולראות מה עובד לכם ומה לא. אתם אוהבים לבשל ביחד, אתם אוהבים לעשות ספורט ביחד, אפשר לשים וידאו של יוגה או משהו, אבל לעשות את זה אינטראקטיבי, לא פסיבי.
דברים שאני ממש אוהבת וממש אהבתי לעשות עם הילדים שלי שהם היו קטנים, ללכת לספרייה ולקחת ספר בדיחות. ספר בדיחות יש לפי גילאים, ולשבת ולקרוא את זה ביחד. זה אחלה, זה מצחיק, זה מחבר, אחר כך גם אפשר בארוחת ערב להזכיר את הבדיחות, שזה תופס חזק. עוד דבר מאוד מאוד חזק זה סיפורים, וסיפורים מאוד קל, סיפורים אישיים, מאוד קל להגיע אליהם דרך אלבומי תמונות. להראות לו אלבום תמונות שאני הייתי קטנה, לספר לו איך היה לי בבית ספר, איך היה לי בגן, איך היה לי עם האחים שלי, איך היה לי עם ההורים שלי, לספר לו סיפורים עליי בתור ילדה, וגם להראות לו תמונות שהוא היה קטן, שהוא היה תינוק, לספר לו סיפורים על איך זה היה עבורו כשהוא היה קטן. ואפשר כמובן לצאת לקפה, לצאת לקטוף פרחים, לעשות משהו שהוא כיפי ביחד. אם אתם צריכים עוד עזרה, עוד רעיונות, תעשו סימן, אני אעזור. עוגן נוסף הוא חיזור. אהבה היא לא מובנת מאליה, גם לא עם הילדים שלנו. ולכן אנחנו מחזרות. חיזור זה פשוט תנועה יזומה של אהבה, כמו בתחילת קשר. כמו שהיינו נערים מתבגרים, או בשנים מאוחרות יותר עם הבן זוג שלנו, איך חיזרנו, רק עם הילד שלי. אנחנו לא מחכות שזה יקרה, אנחנו יוזמות. זה יכול להיות ריטואלים קטנים. נשיקה לפני השינה, בדיחה פרטית שיש לנו, מילת קוד שרק אנחנו מביאים אותה, איזושהי קריצה כזו. זה יכול להיות הודעה באמצע היום, או פתק שהוא גילה בקלמר, או טקסט, חשבתי עליך. זה יכול להיות דרך מילים, דרך מגע, דרך זמן משותף שדיברנו, דרך מעשים, אוקיי? דברים קטנים שאנחנו עושים במילא, ואנחנו פשוט צריכים לדעת איך להגיש אותם. אני קוראת לזה יחסי ציבור, אוקיי? אנחנו מחפשות, מקפלות, נכון? שמות בארון, בוא נעשה לזה יחסי ציבור, באופן שיזין את הקשר, יגיד לו, ממי, ראיתי שהחולצה שאתה הכי אוהב הייתה בכביסה, רציתי שתדע שהיא נקייה, מריחה, מקופלת, במיוחד בשבילך. אני יודעת שזה חשוב לך, אני יודעת שאתה אוהב אותה. אני הולכת לסופר, אני קונה לו את המעדן שהוא אוהב במילא, אז אני אגיד לו, ממי, הייתי בסופר, וחשבתי עליך וקניתי את זה. אוקיי? תדע שיש. אני קונה לו, לא יודעת, בגדים, כי במילא אני קונה לו בגדים, אז אני עושה את זה ביחסי ציבור. ממי, ראיתי שאתה צריך תחתונים חדשים, ראיתי את אלה, אמרתי, בטח ממש תאהב את הסוג הזה, הנה זה בשבילך. אז איך לעשות יחסי ציבור לדברים שאנחנו עושים במילא. לעשות יחסי ציבור לזמן איכות שלנו, נכון? וואי, איך אני מחכה ליום שבת בבוקר, זה הזמן שאני ואת קבענו להכין עוגיות. כבר דאגתי שיהיה את כל המצרכים. אוקיי? אז אני מדברת על מה שהולך לקרות, על איך אני מחכה, אני מדברת על זה, איך שהיה, וואו, את יודעת, היום בעבודה היה לי קטע שמישהו נורא עצבן אותי, ומה שעשיתי שממש עזר לי, זה להיזכר בבדיחה שלנו ביחד, וזה איפס אותי, וזה בדיוק מה שהלב שלי היה צריך באותו זמן. אוקיי? כל מיני דברים, איך מה שעשינו עדיין בעל ערך עבורנו, גם אם מבחינה ליניארית של הזמן הוא עבר. כי בסוף קשר הוא לא נבנה מעצמו, הוא נבנה מהרגעים הקטנים האלה. עוגן שלישי הוא נראות. שוב, לא דורש ממני יותר מדי, חוץ מזה להיות מודעת ולתמלל את זה, להגיד את זה בזמן אחר. נראות זה היכולת של הילד שלי להרגיש שרואים אותו. לא רק שהכל טוב, לא רק שהוא נפלא, לא רק שהוא מצליח. נראות זה דווקא שקשה לו. זה אומר להקשיב, באמת להקשיב, בלי למהר לענות, בלי למהר לפתור, לתת מקום למה שהוא מרגיש, גם אם זה לא נעים. לפעמים זה רק להגיד, אני רואה שזה קשה לך. אני רואה איזה תסכול זה. אני רואה איך זה דורש ממך הרבה התמודדות. אוקיי? זה אני רואה. הנראות קורית בעיקר כשקשה להם. אוקיי? לא למהר לתקן,
לא למהר ללמד, לא למהר לסדר להם ולפתור להם את זה. פשוט לתת לזה להיות ולתת להם לדעת שאנחנו איתם שם בקושי שלהם. אנחנו שם גם בקושי שלנו. אנחנו נמצאים באהבה ללא תנאים. כזו שמעבירה מסר מאוד מאוד עמוק. הערך שלך כאדם לא תלוי בהתנהגות שלך. אוקיי? זה הרבה פעמים כשילד חווה כעס בשבילו, זה חוויית ניתוק. אני לא אוהבת אותו. באותו רגע העולם שלו מרגיש מאוד מאוד מסוכן. ואני יכולה להעביר לו את המסר, גם אם אני כועסת, אני יודעת שזה לא נראה ככה וזה לא מרגיש ככה, אבל האהבה שלי אליך ומה שאני חושבת עליך כאדם, הוא לא תלוי בהתנהגות שלך, הוא מעצם היותך. אני אוהבת אותך מעצם היותך. אם אתה מתנהג יפה, זה בונוס. אבל את האהבה שלי תמיד תהיה לך. אז הגענו לסוף. אם יש משהו אחד שהייתי רוצה שישאר איתכם מהתוכן הזה, זה שמערכת יחסים זה לא עוד כלי, זה לא עוד איזו שיטה, אלא הבנה. הורות היא קודם כל מערכת יחסים. וביום יום שלנו יש לנו אין ספור רגעים קטנים שבהם אנחנו יכולות לבחור רגע של ניהול או רגע של קשר. לא מושלם, לא תמיד, אבל קצת יותר, כל יום. כי בסוף מערכות יחסים הם לכל החיים. אני אשמח שתכתבו לי מה לקחתם, מה נשאר איתכם, מה לא יושב לכם עד הסוף, עם מה הייתם רוצות לעלות ולהתווכח ולדון, אני ממש אשמח שנמשיך את השיח הזה. בינתיים, תודה שהייתם.